יש פה אוצרות, אין ספק. יש פה אוצרות שטמונים באדמה, בעזרת השם, לגלה אותם מקרוב. בלב אזור התעשייה של אקו, בין המוסכים, שוכן מפעל לחיפוש יהלומים. חברת שפע ימים מחפשת מזה 12 שנה את האבנים היקרות בהר הכרמל ונחל הקישון. עכשיו הם רוצים את הכסף שלכם, ובשבועות הקרובים ייכנסו לבורסה דרך השלד אלוני מיתר. הממצאים הראשונים שהתגלו פשוט הדהימו אותנו, וגם את המקצוענים שלנו, וזה נתן את הדרייב לרוץ קדימה בעניין הזה. עלילות שפע ימים מתחילות עוד ב-1988 בניו יורק, והן מתבססות על נבואה מוזרה שהעניק הרבי מלובביץ'. זה המתעלים שיש בים, שם יש אמת, מראים מי שבחר להפוך את הנבואה למשימת חייו הוא אבי טאוב, חסיד חב"ד ובן למשפחת יהלומנים ותיקה. אין צל של ספק, היום כל המומחים הגיאולוגיים, הניסיונות של עשרות שנים בתחום, קובעים שפה יש פה מרבצים ויש פה אוצרות. גיאולוג השותפות הוא אלן רופ, אביו של החזאי דני רופ, שמאמין בפרויקט למרות הספק הרב שמסביב. יש הרבה פיקפוק, אבל אני זוכה פיקפוק שאני מצאתי פלטינה. אמרו לי, מה אתה מחפש פלטינה? בדרום אפריקה. כולם צחקו עליי, ובסוף היום זה אחד מהמכרות הגדולים ביותר בעולם, כן? אז זה לא אומר לי כלום שיצחקו עליי. יהלומים נוצרים בעומק של מאות קילומטרים בתוך האדמה, ובטמפרטורות של אלפי מעלות צלזיוס. לפני השטח הם מגיעים קרוב יותר על ידי התפרצויות של הרי געש. הסלעים הגעשיים שמכילים אותם נקראים קימברלייט, וכאשר הם מתבלים, נודדים היהלומים בנחלים הסמוכים להרי הגעש, ולעיתים יוצרים מרבצים בסחף. היהלומים באים תמיד, אבל תמיד עם קימברלייט או לאמפרואיט. בלי קימברלייט אין לנו יהלומים. וזאת פעם ראשונה שאנחנו בעצם גילינו שיש בישראל קימברלייט. כן, אני, את האמת, לא ידעתי על קיום את זה, של האבן פה, אבל כשאני הגעתי לפה, אני ראיתי שיש פה קימברלית, ברור, כיוון שרק בקימברלית יש את המינרלים מה שיש לנו. בשפע ימים מחפשים את האבנים היקרות גם בהר הכרמל, וגם בנחל הקישון מתחתיו. בכל כמה חודשים יוצאים אנשי שפע ימים לשטח, אוספים קרקע ואדמה, ובחודשים הבאים מסננים וממיינים את חלקיקי הקרקע בתקווה למצוא יהלומים, או לפחות אינדיקציה לכך שהם קרובים למרבץ. ב-12 השנים האחרונות לא הצליחה החברה למצוא את המרבץ ההדדי, אבל היא גילתה כמה ממצאים מעניינים. ב-2004 נמצא בהר הכרמל סלע קימברלייט, הסלע הראשון בישראל. בהמשך מצאה 13 קימברלייטים נוספים. סינדיקט היהלומים דה בירז לקח את הסלעים למעבדותיו ומצא בו מיקרו יהלום, יהלום קטן מאוד שבשל גודלו לא יכול להיות משווק. זה הפלא של הדבר, יש פה דבר לא יאומן פשוט. בנוסף, מצאה החברה בקישון 76 מיקרו יהלומים נוספים וכמה אבני חן יקרות וקטנות כמו ספיר, אודם וזרקון. אנחנו בדרך. כמה זמן זה כך אני לא יודע. כל יום, יומיים, חודש, שנה אני לא יודע. אבל אנחנו בדרך הטובה ביותר שיכול להיות, זו דעתי.